ערכים דף י"ב, מתחילים בעזרת השם, תחילת העמוד היא באה אלו. שמחה היא מידה ממש ממש טובה, זה עושה לאדם אושר, זה נותן לו כוח. עבודת השם בשמחה היא מאוד מאוד איכותית וחשובה. הקדוש ברוך הוא, שהוא טוב ורב חסד, נתן לנו בעולם דבר שיכול לגרום לאדם שמחה. הוא ברא את הגפן של הענבים, כמו שהפסוק אומר בספר שופטים, שהגפן אומרת על עצמה שהיא משמחת אלוקים ואנשים. יין זה דבר שמשמח. כמובן, אדם שלוקח מדי הרבה יין, זה יכול להביא חורבן גדול. אבל כשלוקחים יין במידה נכונה, בזמנים נכונים, שבתות, ימים טובים, בסיומי מסכת, אבל במידה נכונה, זה גורם לאדם שמחה. שמחה גדולה מאוד. אפילו אחד שנמצא במצב שהוא שבור, אז לפעמים צריך לתת לו מידה מסוימת של יין, כמו שהפסוק אומר, תנו שיחר לעובד, ויין למראי נפש, כדי שזה ישמח אותם. כמו שהיין משמח אותנו, ככה גם, כמו שהפסוק אומר, היין משמח כביכול את הקדוש ברוך הוא, את האלוקים. המשמח אלוקים ואנשים. וחז"ל הקדושים שואלים, אלוקים, במה משמח? מתי משמח היין את האלוקים? והתשובה היא, כשיהודי מגיע עם קורבן לבית המקדש, חלק מהקורבנות מגיעים ביחד עם בקבוק של יין לנסחים. מביא את הקורבן לכהן ביחד עם היין, והכהן מקריב את הקורבן ולוקח את היין, מנסח אותו על גבי המזבח, ואז כביכול הקדוש ברוך הוא יש לו שמחה על ידי ניסוך היין הזה שמנסחים על גבי המזבח. כשהיו מקריבים קורבנות ציבור, כמו קורבן תמיד בבוקר ובערב, היו מנסחים ביחד עם זה נסחים. היו מביאים יין ומנסחים גם כן בנקב מיוחד שהיה על המזבח, ושם היין היה מחלחל ויורד לתוך אותם הנקבים, וכמובן הקדוש ברוך הוא היה הופך להיות בשמחה גדולה, ומשפיע על העולם כולו ששון ושמחה. בעניין הזה של ניסוך היין, יש לפעמים שכהן יכול לעלות למזבח רק עם בקבוק של יין לנסך, ואז שואלים אותו, תגיד, אתה הקרבת קורבן ביחד עם היין הזה? בדרך כלל, הקורבנות, כמו שאנחנו רואים הרבה בתפילת מוסף, ונסקיהם חצי עין לפר האחד וכולי, בדרך כלל מגיעים הנסחים יחד עם איזשהו פר, עם איזשהו קורבן. אז שואלים את הבן אדם, תגיד, הקרבת קורבן שאתה מעלה פה נסחים? הכהן יכול לענות, לא, לא הקרבתי קורבן ואני מביא עכשיו נסחים. איך יכול להיות דבר כזה? יכול להיות שהוא הביא קורבן אתמול ולא היה לו יין לנסח על המזבח, ומותר לנסח את היין גם למחרת. כמו שרשי כאן מביא את הדרשה במסכת מנחות דף מ"ד, שהפסוק אומר מנחתם ונזקיהם, שלומדים מזה אפילו למחר, אפילו בלילה גם. עכשיו השאלה של הגמרא, האם כשהכהן לוקח את היין להעלות אותו על המזבח, אז בדרך כלל היו הלוויים פוצחים בשירה כשהיו מעלים את הנסחים של היין לנסח על גבי המזבח. זה היה הזמן של השירה של הלוויים בזמן של הקורבן תמיד. אבל כאן לא יקריבו קורבן תמיד, אלא מנסחים עכשיו את היין של הקורבן של אתמול. יכול להיות שיקריבו קורבן תמיד בנפרד, אבל עכשיו רוצים לנסח את היין של קורבן שיקריבו כבר אתמול. האם הלוויים יאמרו שירה על כזה סוג יין? זאת השאלה של הגמרא הבאה אליהו, נסחים הבאים בפני עצמם, טעונין שירה או אין טעונין שירה? האם הלוויים יאמרו שירה על ניסוך יין זה או לא? צד אחד, כיוון דאמר רבי שמואל בר נחמן, אמר רבי יונתן, מניין שאין אומרים שירה אלא על מה? על היין. והוא מביא את הפסוק, ותאמר להם הגפן, החדלתי את תירושי המשמח אלוקים ואנשים. רואים מפה שאת האלוקים, היין משמח על ידי ניסוך היין, אז שירה אומרים על היין, שיר של יום. אז אם כן, אמרינן. לכן, גם פה, כשאני לא מביא קורבן, אלא אני רק מביא יין, בכל זאת אני אומר שיר של יום. עוד דילמה, מצד שני אני אוכל לומר לא, על אכילה ושתייה אמרינן, כשיש לי פה גם בשר של קורבן וגם יין של נסחים, אז אני אומר שיר של יום, כי הפסוק כשהוא מדבר על השיר של יום, המקור של זה בפסוק, זה בספר במדבר, פרק י' פסוק י', ושם כתוב על עולותיכם. אז זאת אומרת, צריך שגם יהיה פה אכילה, דהיינו בשר של קורבן,
וביחד עם זה גם נסחים כמובן, ועל זה נאמר שירה. אבל השתייה לחודה, ברגע שיש לי פה רק יין של נסחים, לא אמרינן פה, אני לא אומר ללוויים שיגידו שירה. אז זה הצד השני. אומרת הגמרא תשמע ברייתא, רבי יוסי אומר, מגלגלין זכות ליום זכאי וכולי, כנראה שהגמרא מלמדת אותנו להתייחס רק לחלק הטוב של הברייתא, מביאים פה רק את המגלגלין זכות ליום זכאי. כמו שאנחנו יודעים, בניסן נגאלו ישראל ממצרים, בניסן עתידין להיגאל, הזכות של היום משפיעה שבאותו יום יהיו עוד ועוד זכויות לעם ישראל. ושם אבל בהמשך כתוב שגם מגלגלים אבל חובה ליום חייו. מה אפשר לעשות? גם זה כתוב שם. ושם הדוגמה היא על תשעה באב, שבאותו יום תשעה באב, זה גם היה ביום בחורבן הבית הראשון שהוא חרב בתשעה באב, וגם בחורבן בית שני הוא נחרב בתשעה באב. ושם הברייתא אומרת שבאותו זמן שנחרב את המקדש, הלוויים אמרו שירה. ועל זה שואלת הגמרא, אי שירה מה יבידתי הוא? איזה קורבן הם הביאו ביום שנחרב בית המקדש? אילי מה דעולת חובה? אם תרצה לומר שמקריבו נאמר תמיד של שחר או תמיד של בין הארבעים קורבן עולה של חובה, מהווה? וכי היה להם בכלל קורבנות תמיד בזמן של חורבן בית המקדש, ביום של חורבן בית המקדש? הרי כבר ב-17 בתמוז, שזה שלוש שבועות קודם, בטל התמיד. כבר הפסיקו להקריב קורבן תמיד בבית המקדש, בגלל המצור שצרו עליהם והם לא יכלו להשיג כבשים. ואלא מה תאמר? דעולת נדבה? שהם הביאו, נאמר, איזשהו עגל, שאי אפשר אמנם להביא אותו לקורבן תמיד, אבל אפשר להביא אותו לקורבן עולה בתור נדבה, ועל זה הם הלכו ואמרו שירה. ועתני רב מרי ברידי רב כהנא דלא צריכה, לא אומרים שירה על קורבן של נדבה, אלא לאו דנסחים. חייבים לומר שהם הביאו נסחים בפני עצמם, שאולי בזמן הזה של החורבן המצב היה כל כך קשה, בקושי הצליחו להשיג את הכבש ב-17 בתמוז, או יום לפני 17 בתמוז ליתר דיוק, אבל יין לא היה להם בוא נאמר, ולכן הם דחו את ההבאה של היין כמה שבועות עד שהם השיגו יין. ברגע שהם השיגו יין, רק נבין את הגדלות מה מדובר פה, אם באמת זה היה ככה, שבמקום להשתמש עם היין לעצמם בזמן של רעב, בזמן שלא היה להם מה לאכול ולשתות, הם לקחו את היין הזה והקריבו את זה על המזבח, ככה אתה רוצה לומר? הרי אז אם כן, מה אנחנו לומדים? שעל נסחים לבד אומרים שירה, כי הרי קורבן תמיד לא היה. אז מה, הנסחים באים בפני עצמם? אז רואים מפה שאומרים שירה על נסחים בפני עצמם. אמר רבא ואיתה אמר רבא אשי. רבא, יש כאלה אומרים שרב אשי אמר. ותסברה, וכי יכול להיות דבר כזה שהשירה שהלוויים שרו באותו יום שנחרב בית המקדש, זה שיר של חובה שהם היו צריכים לשיר. הרי שירה דיומי, השיר של אותו יום שנחרב בית המקדש. באיזה יום נחרב בית המקדש? זה מובא באותה ברייתא שזה היה ביום ראשון. ביום ראשון, מה הלוויים אמרים בבית המקדש? את המזמור להשם הארץ ומלואה. אבל הם אמרו את הפסוקים של המזמור של יום רביעי. שם כתוב, הישב עליהם את עונם, וראתם יצמיתם, יצמיתם השם אלוקנו. זה מזמור של יום רביעי בשבת. אז למה הם אמרו את זה ביום ראשון? אלא, כן, זה הרי בשירה דארבעה בשבת, זה שירה של יום רביעי בשבת. אלא, מה הסיבה שהם בכל זאת אמרו את זה באותו יום שנחרב בית המקדש? איליה באלמה ודנפלו בפומיו. איליה, הכוונה קינה. הם קוננו קינה שנפל להם בפה בזמן של חורבן בית המקדש. אבל זה לא היה שיר שנאמר על נסחים ולא על קורבן. שואלת הגמרא, אם זה סתם היה קינה, אז והעומדים על דוכנן קטני, כתוב שהם עמדו על הדוכן המיוחד להם בשביל לומר שירה, אז נראה מזה שזה היה שירה של חובה ולא סתם קינה. עונה הגמרא, כדרי איש לקיש דאמר איש לקיש, אומרים שירה שלא על הקורבן. ריש לקיש מלמד אותנו שהלוויים יכולים לעמוד על דוכנם ולומר שירה גם בלי קשר לקורבנות. אז זה כנראה הסיבה שהם בדיוק עמדו על דוכנם בשביל לומר שירה, ואז בפה שלהם הקדוש ברוך הוא הכניס את המילים של הקינה לומר מה שמתאים לעניין של חורבן בית המקדש. שואלת הגמרא, הכי בנסחים נמי לימה, אם בן אדם יכול לומר, אם הלוויים יכולים לומר שירה גם בלי קורבן, אז שיאמרו שירה, מי מפריע להם? שיאמרו שירה בזמן של שמביאים נסחים בלי קורבן. עונה הגמרא, זה אסור. נפיק מיני חורבה, יצא מזה מכשול. אם תרשה ללוויים לומר שירה מתי שמביאים נסחים בלי קורבן, אנשים יבואו לחשוב
שגם כשמימים נסחים עם קורבן של תמיד, זה גם כן רק רשות. כמו שהם זוכרים שהיה פעם שאמרו שירה על נסחים, ואז זה רק היה רשות. כנראה שכשזה רשות אפשר לשים לב שזה רשות, כי אתה רואה שלא כל כך מקפידים על זה, ולא תמיד אומרים את זה. אז הם יראו שהשירה של נסחים זה רשות. יחשבו שגם שירה של נסחים של קורבן חובה זה גם רשות. לכן עדיף שמתי שזה חובה יאמרו, אבל מתי שזה נסחים, שזה לא חובה לומר שירה, שלא יאמרו בכלל, כדי שלא יבואו לידי מכשול. אומרת הגמרא, גופה, נתבונן בגופה של הברייתא הנפלאה, אולי העצובה אפשר לומר, אבל בכל זאת, גם הדברים העצובים שבגמרא הם מסמכי לב. רבי יוסי אומר, מגלגלין זכות ליום זכאי, זה בוודאי משהו שמח, שבאותו יום שזכינו שהקדוש ברוך הוא גאל אותנו ממצרים, באותו יום אנחנו גם כן נזכה שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו מהגלות האחרונה, בניסן נגאלו, בניסן עתידים להיגאל. ואז ההמשך של הברייתא, וגם מגלגלים חובה ליום חייו. אמרו, כשחרב הבית בראשונה, אני מצטט את הלשון של הברייתא שקראנו בדף י' עמוד ב', כשחרב הבית בחורבן בית ראשון, אותו היום תשעה באב היה. חורבן בית ראשון היה בתשעה באב. וזה יצא בדיוק במוצאי שבת היה, והביאור של זה שזה הכוונה יום אחרי שבת, הכוונה ביום ראשון. ובמוצאי שביעית הייתה, זה גם היה יום ראשון אחרי שנת שמיטה. אני יום ראשון למניין שמיטה נוסף. שנה ראשונה כמובן, למניין שמיטה נוסף. ומשמרתו של יהויריב הייתה. הרי היו בבית המקדש, כהנים עובדים בבית המקדש, אבל לא כל פעם כל כהן שרצה היה עובד, חילקו את הכהנים ל-24 משפחות, וכל שבוע עבדה משפחה אחת, וזה היה נקרא משמר, כל שבוע עבדו משמר אחר. ובאותה שנה, באותו יום שנחרב בית המקדש, זה היה משמר של יהויריב. והיו הכהנים והלוויים עומדים על דוכנם ואומרים, את הפסוק של שיר של יום רביעי, וישב עליהם את עונם וברעתם יצמיתם. זאת הייתה המילה האחרונה שהם אמרו, ולא הספיקו לומר את ההמשך של הפסוק, יצמיתם השם אלוקנו, עד שבאו אויבים וכבשום. ככה אומרת הברייתא, ואז היא מוסיפה בשני מילים, וכן בשנייה, שבשנה השנייה בחורבן, בחורבן הבית השני, חורבן בית המקדש השני, זה גם היה אותו הדבר. עכשיו הגמרא רוצה להתבונן בגופם של דברים, מה שלמדנו כאן בברייתא. שואלת הגמרא, אמרנו שכשחרב הבית בראשונה, חורבן בית המקדש הראשון, מתי זה היה לשנת שמיטה? במוצאי שביעית. כדאי פה לקבל מושג, כמו שחלקנו מכירים, אבל אולי כדאי לחדד את זה. יש דבר שנקרא שבוע, לא כמו שאנחנו קוראים שבוע לשבעה ימים עד שבת, אלא יש גם מה שנקרא שבוע לשבע שנים, לשבעה שנים עד שנת שמיטה. יש משמעות ליום ראשון בשמיטה, יום שני לשמיטה, שנה ראשונה לשמיטה, שנה שנייה לשמיטה, עד שמגיע השנה השביעית לשמיטה, שזה כמובן שבת להשם. אז לגבי החורבן של בית המקדש הראשון, אנחנו למדים שזה היה במוצאי שביעית, הכוונה בשנה ראשונה למניין שביעית חדש. שואלת הגמרא ממשכחת לה, וכי זה יכול להיות דבר כזה שזה היה בשנה ראשונה לשנת שמיטה. והכתיב, יש נבואה ממש מחזקת, מרגשת, נבואה של יחזקאל הנביא. הוא כותב שם בפרק מם, מי שרוצה יכול להסתכל בתוך הספר של הנביא, בפרק מם, בתחילת הפרק, הוא מביא שם נבואה מרעננת על הבניין הבית השלישי, על איך ייראה הבית המקדש השלישי שיבנה במהרה בימינו. והוא אמר את הנבואה הזאת בזמן לא ממש שמח. הוא אמר את זה שבועיים, זאת אומרת שבועיים של שנים, 14 שנים אחרי חורבן בית המקדש הראשון. עוד לפני שנבנה בית המקדש השני כבר היה נבואה לעם ישראל שהולך להיבנות בית המקדש השלישי. אז שם מתנבא יחזקאל הנביא והוא מציין את הזמן של הנבואה מתי הוא מתנבא. ואנחנו נתמקד רק בזמן שהוא מציין. הוא אומר ככה, ב-25 שנה לגלותנו, כאן הוא פותח בפנינו מושג חשוב, שיש זמן של גלות של יחזקאל. יחזקאל, הוא יצא לגלות
11 שנים לפני שעם ישראל יצאו לגלות. היה, כמו שאנחנו יודעים, הגלות הייתה בשני חלקים מרכזיים, הגלות של בית ראשון. בהתחלה, זאת אומרת, מה זה בהתחלה? זה היה 11 שנים לפני שנחרב בית המקדש הראשון, הגיע נבוכדנצר הרשע, ולקח לגלות, הוא לקח את לגלות את יהויכין, שהוא היה המלך באותה תקופה. עם יהויכין הוא לקח את כל המנהיגים, גדולי הדור שהיו באותו זמן, הוריד אותם לבבל. ביניהם היה יחזקאל הנביא, וזה מה שחשוב לנו, כי אנחנו כרגע מתמקדים בו. הוא אומר לגלותינו, בגלל שהוא ירד בגלות הזאת כבר. כמו שמובא במגילת אסתר, עם יחוניה מלך יהודה, שעוגלה עם הגולה אשר עוגלתה, עם יחוניה מלך יהודה, אשר עגלה נבוכדנצר מלך בבל, זאת הייתה הגלות הזאת, הגלות הראשונה. אז גלו, עזבו את ארץ ישראל, הטובים והמיוחדים שבעם, ונשארו בה מה שהפסוק מגדיר, דלת העם. דלת העם. אחרי 11 שנים, חזר נבוכדנצר והוריד לגלות את שאר עם ישראל שהיו. אז מספר חזקאל, אני רוצה לומר לכם איזה שנה אני עומד עכשיו, גם לגלות שגלינו אני וכל האלה ביחד עם יהויכין, קראו להם החרש והמסגר בדרך של משל, האומנים ואנשי המקצוע ואלה שסוגרים את הדלתות, את השערים. בכל אופן, הנמשל הוא כמובן גדולי ישראל, אני אציין לכם את השנה שאני עומד כרגע מאז שאנחנו גלינו, וגם את השנה שאני עומד כרגע מאז שנחרב בית המקדש לגמרי, שירושלים נחרבה. אז השנה שאנחנו עומדים בה כעת, אומר יחזקאל, ב-25 שנה לגלותנו. לפני 25 שנה יצאנו לגלות. ומדובר פה כרגע בראש השנה בעשור לחודש. את הנבואה הזאת אני קיבלתי ביום קדוש מאוד, ביום הכיפורים, בעשור לחודש תשרי, שזה ראש השנה. ראש השנה זה לא באלף בתשרי. אז הגמרא תכף תסביר שבכיוון שמדובר פה על שנת יובל, אז ביובל היו חוץ מהראש שנה באלף בתשרי, היה ראש שנה נוסף ביום הכיפורים. זה היה ראש השנה ליובל, שאז היו תוקעים בשופר, ובאותו זמן שתוקעים בשופר היו חלים המצוות של שנת יובל, שהעבדים העבריים היו משתחררים לבתיהם, וגם השדות שנמכרו חוזרות לבעליהם. לכן זה נקרא ראש השנה בעשור לחודש, ב-14 שנה אחר אשר הוקטה העיר. אני מציין לכם עכשיו את התאריך גם ביחס לחורבן בית המקדש, לגלות השנייה, זה 14 שנים אחרי אשר הוקטה העיר ירושלים. אז אם כן, אנחנו למדים מכאן שעכשיו למעשה יחזקאל הנביא אומר, אני עומד כרגע בשנת יובל, כי הרי ראש השנה זה בעשור לחודש. 14 שנה אחרי שנחרב בית המקדש. זאת אומרת, במילים אחרות, אנחנו אומרים שבית מקדש נחרב לפני 14 שנים. אם אני אומר שכוללים, זה שמקשה את הקושייה פה עכשיו, לפי דעתו כוללים גם את השנה של החורבן, אז אם כן יוצא שזה לא מסתדר לומר שהחורבן היה ביום ראשון, בשנה ראשונה לשמיטה. למה? אז קודם כל הגמרא מבררת שזה באמת היה שנת יובל, איזו היא שנה שראש השנה שלה הוא גם בעשור לחודש, ואומר זה שנת יובל, שאז כמו שאמרנו תוקעים בשופר, והעבדים העבריים משתחררים, השדות חוזרות לבעליהם. אז מדובר פה בשנת יובל. ואי סלקא דעתך בחד בשבוע חרוב, אם יעלה בדעתך שבית המקדש הראשון נחרב בשנה הראשונה לשמיטה, מחד בשבוע לחד בשבוע תמני, משנה אחת לשמיטה עד שנה קודם לשנת שמיטה, זה יוצא 8 שנים. כי הרי השנת יובל שבה עומד כרגע יחזקאל היא בנוסף גם שנה ראשונה לשמיטה הבאה. כי הרי מונים 7 שמיטות, 7 כפול 7 שנים, כל 7 שנים זה שמיטה, אז 7 כפול 7 שנים, 7 שמיטות, אז זה יוצא 49. אחרי זה שנה הבאה זה שנת יובל, שנת ה-50, שהיא בעצם, לפי איך שאנחנו מסבירים כרגע, גם השנה הראשונה לשנת שמיטה הבאה. אז מחד בשבוע, משנה ראשונה לשמיטה, עד שנה ראשונה לשמיטה הקודמת, כמה שנים יש?
אם אנחנו מחשבים גם את השנה של המאורה, את שנת יובל בעצמה, אז יש לנו את שנת ה-50, שנת ה-49, 48, 47, 46, 45, 44 ו-43. סך הכל 8 שנים. ו-42 זה שנת שמיטה קודמת. אבל השנה 43 היא 8 שנים לפני שנת יובל, כולל השנת יובל והשנה של הראשונה לשמיטה. שנה אחת קודם זה היה שנת שמיטה. זאת אומרת שעכשיו בשנה 43 זה שנה ראשונה לשנת שמיטה הבאה. אז יש לנו 8 שנים. עכשיו אם נחשב לשמיטה הקודמת, אז זה עוד 7 שנים. אז 7 ועוד 8 יוצא 15. אומרת הגמרא, לחד בשבוע אחרינה זה עוד 7, סך הכל 15 אביין. עד כאן הם דברי המקשה, שמקשה את הקושייה על... על הדברי הברייתא שרבי יוסי אומר שהשנה שנחרב בית המקדש הראשון היה שנה ראשונה לשנת שמיטה, וכאן יש את המקשן. זאת אומרת, אנחנו נקרא לו בתואר המקשן כי לא ידוע מי השם של זה שהקשה את הקושייה, כי יש לו ממש דעה. אנחנו רוצים להבין שהוא, יש לו שתי נקודות, שאם אנחנו נדע את הנקודות האלה, יהיה לנו בעזרת השם פשוט להבין את ההמשך של הסוגיה. המקשן הוא בעצם רוצה להגיע ולומר שה... חורבן לא היה בשנה הראשונה לשמיטה. למה? כי הרי יחזקאל בפסוק אומר שבשנת יובל היו 14 שנים אחרי חורבן בית המקדש. ואם כן, זה יוצא שנה נוספת אחרי שמיטה. זאת אומרת, לא שנה ראשונה אחרי שמיטה, אלא שנה שנייה אחרי שמיטה. אז אנחנו נזכור שלפי דעת המקשן, החורבן בית המקדש היה בשנה שנייה לשנת שמיטה. זו שנה ראשונה, כמו שראינו דברי רבי יוסי בברייתא. בנוסף, צריך לשים לב שהמקשן סובר שכשמונים מספר של שנים, אנחנו מחשבים גם את השנה שבה הרה המאורע, בה קרה המקרה. כמו כאן שהוא סופר במניין השנים גם את שנת היובל, שזה השנת ה-50, וגם את שנת חורבן בית המקדש, שזה היה בתחילת שנת ה-14. זה באמת שתי נקודות חשובות. כמו שאמרנו, נקודה ראשונה שהחורבן היה בשני בשבוע, נקודה שנייה שסופרים, אז מונים גם כולל שנת המאורע. אז אם כן, כמו שאמרנו, הקושייה היא שלא יכול להיות, כמו דברי רבי יוסי, שהחורבן היה בשנה הראשונה לשמיטה, אלא בשנה השנייה לשמיטה. כי אם זה בשנה הראשונה לשמיטה, זה יוצא 15 שנים, לא 14, ויחזקאל אומר שזה 14. אמר רבינה, כאן זה בעצם הדעה השנייה. אמר רבינה, כן, יש את הדעה של המקשן ויש את רבינה. באמת, כן נחרב את המקדש בשנה הראשונה לשנת שמיטה. שזה יוצא 15 שנה לפני היובל, כמו שאתה אמרת המקשן. אז למה אומר יחזקאל 14 שנה? ב-14 שנה, כשמונים, לא כולל השנה שבה נחרב בית המקדש, אחר שנה שהוקטה העיר. אז אנחנו רואים כאן שלפי דעת רבינה הוא חולק בשתי נקודות על המקשן. גם על הנקודה הראשונה שהמקשן סבר שחורבן בית המקדש היה בשנה שנייה לשנת שמיטה, והוא סבר לא, זה היה בשנה הראשונה לשנת שמיטה. וגם על הנקודה שהמקשן סבר שהחורבן היה... שאנחנו מונים במספר של השנים גם את השנת המאורע, השנה שנחרב בית המקדש. לא, סובר אבינה שלא מונים את שנת המאורע, אלא סופרים החל משנה אחר כך. ונכון שזה 15 שנים, משנת יובל עד שנת חורבן בית המקדש, אם אנחנו טוענים שחורבן בית המקדש היה בשנה הראשונה לשנת שמיטה, אבל אנחנו לא סופרים את השנה של החורבן, אנחנו מתחילים לספור רק משנה אחר כך. לכן אומר יחזקאל שזה היה ב-14 שנה ליום שהוקטה בירושלים. שאלת הגמרא היא, אחי, זאת אומרת, אתה רבינה אומר שהיובל היה באמת 15 שנים אחרי חורבן בית המקדש, אם אני מחשב גם את השנה של החורבן. אז למה אומר יחזקאל ב-25 שנה לגלותנו? זאת אומרת, הוא הרי יצא בגלות 11 שנים קודם. אז הוא אומר שזה היה 25 שנה לגלותנו. הרי אם אנחנו אומרים שהוא גלה 11 שנים קודם, כמו שתכף הגמרא תוכיח את זה, זה למעשה המקשן יוכיח את זה. אז 26 אביין, וצריך לצאת
במקום 25 שנה זה יוצא 26. החשבון הוא פשוט, כי גם אתה מסכים איתי, טוען המקשן לרבינה, שהחורבן בפועל מתי היה? 15 שנים לפני היובל, רק שאנחנו מונים משנה אחר כך. ויחזקאל גלה, עם כל החשובי אלה שהיו בארץ ישראל, הם גלו 11 שנה קודם, כמו שאנחנו תכף נראה הוכחה לזה. אז כמה זה 15 ועוד 11? לפי המניין שמונים פה, זה יוצא 26. אז זה לא 25 שנה לגלותנו. זה מה שהוא עכשיו מפרט. אנחנו אמרנו את השאלה, ועכשיו הוא רק יוכיח שזה היה 11 שנים קודם. דאמר מר, החכם הביא את החשבון של שני הגלויות, שתי הגלויות, ובמסקנה באמת רק שתי גלויות. באמצע הגמרא רוצה להגיד שמחשבים פה גלות נוספת, אבל זה בסוף לא נשאר למסקנה. גלו בשבע, גלו בשמונה. הייתה גלות אחת, שזה היה גלות שגלה יחזקאל עם כל החשובי העם, שזה היה בשנת שבע לגלות של, לכיבוש של יהויקים. זאת אומרת, בשנה השנייה, אחרי שנבוכדנצר מלך, קיבל את המלכות, שנה אחר כך הוא הלך וכיבש את יהויקים. עלה לירושלים וכיבש את המלך שהיה בה, שהוא היה יהויקים. ועכשיו מונים פה שבע שנים אחר כך, היה הגלות הראשונה. וגלו בשמונה. כי אם אתה סופר לשנה שמלך נבוכדנצר, זה שמונה שנים, כי הרי הוא מלך שנה לפני שהוא כיבש את יהויקים. אז זאת אומרת, אנחנו כרגע מדברים פה על הגלות שיחזקאל יצא לגלות עם גדולי הדור, וזה היה שבע שנים אחרי כיבוש יהויקים ושמונה שנים אחרי מלכות נבוכדנצר. הגלות השנייה, שזה הגלות חורבן הבית, כמו שזה נקרא, גלו בי"ח, גלו בי"ט, גם פה זה היה 18 שנים מאז שכבשו את יהויקים, ושנה אחת קודם, דהיינו 19 שנים, מאז שמלך נבוכדנצר. אז אם כן, זאת הייתה הגלות השנייה. אם אנחנו מתייחסים רק לכיבוש יהויקים, אז יש לנו פה משב כולל השנה השביעית, ושאז גלה יחזקאל בשנה השביעית לכיבוש יהויקים, ועד תמניסרי, עד שנת 18 לכיבוש יהויקים, שאז נחרב בית מקדש וחרבה לגמרי ירושלים, הוקטה העיר. ופה אנחנו לא כוללים את השנה של החורבן, מכיוון שאת השנה של החורבן אנחנו נכלול מהחורבן עד היובל תכף. אבל בכל אופן, אם אנחנו סופרים, נצמדים לדעתו של המקשן, שסובר שכן כוללים את שנת המאורה, אז אנחנו סופרים מהשנה השביעית, שאז הייתה הגלות שיחזקאל גלה, יצא לגלות, עד השנה ה-18. אז כמה זה 18 פחות 7? סך הכל יש לנו 11, יש פה 11 שנים. תוסיף ל-11 שנים האלה, שזה מהזמן שיחזקאל יצא לגלות, עד הזמן שכל ירושלים הוקטה, תוסיף לזה ו-15, את ה-15 שנים מאז שנחרב בית המקדש, כולל השנה שנחרב בית המקדש, והוקטה העיר ירושלים, עד שנת יובל, כולל שנת יובל, זה עוד 15 שנים. 11 ועוד 15, 26. זאת השאלה. 26 אביאן. אז למה אומר יחזקאל ב-25 שנה לגלותנו? אז אם כן, אלה דברי המקשן שמקשה על רבינה, כי לפי דעת המקשן הוא יוצא מתוך נקודת הנחה כמובן שמונים גם את השנה של המאורה. אז לפי זה יוצא 26, אם אנחנו מחשבים את הגלות של יחזקאל. אז קשה על דעתו של רבינה. אלא מה חייבים להגיד? שכמו דעת דבריו של המקשן, שלא היה 15 שנים מאז השנת יובל עד חורבן ירושלים, אלא היה רק 14 שנים, כולל השנה שנחרב ירושלים. ואז באמת יוצא 25 שנים, פלא, פלא פלאים. אומרת הגמרא, גם פה אנחנו בעצם נצמדים לדעה של רבינה, כי הרי כמו שאמרנו, יש בעצם שני מהלכים שונים בין המקשה לבין רבינה. המקשה הרי תמיד כולל גם את השנה של המאורה, ורבינה הרי לא כולל את השנה הזאת. אמר לך רבינה, ולדידך מניחה, אתה שאתה אומר שהיו 14 שנים, כולל שנת החורבן. נכון? ככה אתה אומר שיחזקאל עומד עכשיו, יחזקאל עומד עכשיו בשנת יובל, והוא אומר לפני 14 שנים נחרב חרבה ירושלים, הוקטה העיר, ואתה אומר שבעצם 14 שנים
זאת השנה הראשונה של 14 שנים, זאת הייתה השנה שהוקטה העיר. זאת אומרת, זה כולל את השנה שהוקטה העיר. לפי דעתך זה כן מסתדר? הרי פה היה טעות לזה שניסה לתרץ את רבינה, שהוא סבר אחרת מה שאנחנו הסברנו. אנחנו הסברנו שמה שכתוב שהם גלו ב-7, גלו ב-8, ומה שכתוב שהם גלו ב-18 וגלו ב-19, מדברים פה בסך הכל על שתי גלויות. רק מחשבים את זה גם לגלות, גם לכיבוש יהויקים, שזה היה שנה אחרי מלכות נבוכדנצר, וגם למלכות נבוכדנצר. אבל פה הטעות הייתה שהם חשבו שהיה פה בעצם שלוש גלויות. גם גלו ב-7-8 וגם גלו ב-18 וגם ב-19. זאת הייתה הטעות. אז הוא שואל אותו ולדידך מניחה, מכדי גלו נמי ב-19. הרי הייתה גלות נוספת בשנה 19. עכשיו פה אי אפשר להבין, לא שייך להבין את זה. מה פוש גלו ב-19? שמה? ש-19 שנים לפני החורבן הם גם כן גלו. מי גלה אז? אז יחזקאל גלה אז. יחזקאל הרי גלה, אתה אומר, ב-18. אז מי גלה ב-19 קודם? לכן תוספות אומר שהטעות הזאת, החזון איש הרי כותב שזה לא, שזה טעות, כי אפילו המקשן לא סבר ככה. אז זה שבא לתרץ את רבינה, אין לו מה בכלל להגיד את הסברה הזאת, שמה? שיש מושג של גלות בשנה 19 לכיבוש יהויכין. אף אחד לא חשב שיש כזה מושג. אבל בכל זאת, בתור הקושייה, אומר תוספות, זה באמת, בתוספות דיבור המתחיל ולדידך, הוא אומר שיש פה קושייה, כי אי הוקטה, אני קורא שלוש עוד לפני הסוף, שזה הנקודה פה, אי הוקטה ביוטחת, לא הוקטה ביוטט. לא יכול להיות שירושלים הוקטה ונחרבה גם 18 שנים אחרי גלות יחזקאל וגם 19 שנים אחרי שגלה יחזקאל. אלא מה? אומר תוספות ואין להקפיד. לא צריך להקפיד על הקושייה הזאת, למרות שזו קושייה אדירה שאי אפשר להתמודד איתה. דסוגיה באלמאו, זאת אומרת זה פה עניין של חידוד כזה, זה לא דבר שנשאר למסקנה, ולמסקנה ניחה, כי בסוף אנחנו באמת לא נסבור שהיה 19 שנים ו-18 שנים, שזה שתי גלויות שונות, אלא בסוף זה אותו גלות, רק השאלה אם מונים את זה לכיבוש יהויכין או למלכות נבוכדנצר. אבל טוב לדעת שבאמת יקשו את הקושייה הזאת, כי זה באמת לא מסתדר. בכל אופן, אז הוא שואל אותו, גלו הרי נמי ב-19. עכשיו, מי שב? משנה שביעית לכיבוש יהויכין, שזה הזמן שגלה יחזקאל, כולל השנה הזאת שהוא גלה יחזקאל, ועד 19, שזה השנה של החורבן, אם הם גלו ב-19, אז כמה יוצא? את זה אנחנו לא כוללים את השנה הזאת של החורבן, כי את השנה של החורבן אנחנו תכף נכלול בשנים עד היובל. אי אפשר לכלול את השנה פעמיים, כי הרי בסוף צריכים להגיע ל-25. אז בכל אופן, מהשנה השביעית, שזה כיבוש יהויכין, עד עד אז שירושלים נכבשה, הייתה, אז היה למעשה הפרש של מ-7 עד 19, כי הרי בשנת 7 גלה יחזקאל, ובשנת 19 הוקטה ירושלים. אז כמה זה יוצא 19 פחות 7? תרתי-עשרי, זה יוצא 12. אז זאת אומרת, מאז שגלה יחזקאל עד שהוקטה ירושלים, 12 שנים. כולל השנה שגלה יחזקאל. ותוסיף לזה 14, לפי דעתך, אתה המקשן סובר שהיו 14 שנים מהחורבן עד היובל, בסדר, אז 14 שנים. כמה זה יוצא בסך הכל? אם אתה מחשב את ה-14 שנים מהחורבן עד שנת יובל, שזה מה שאומר יחזקאל, 14 שנים אחרי אשר הוקטה העיר, אז כמה זה יוצא? זה יוצא בסך הכל 26. אז אם כן, 26 אביין, אז גם אתה יש לך את הקושיה. איך אומר יחזקאל שזה היה 14 שנים אחרי שהוקטה ירושלים, 25 שנים לגלותנו? אם ירושלים הוקטה 14 שנים לפני היובל, ויחזקאל גלה 12 שנים לפני שנחרבה ירושלים, אז 14 ועוד 12, אז 26, לא 25 לגלותנו. אז גם לפי דעתך זה לא מסתדר. אלא, מה היית לך למימר? מה אתה המקשן יכול לתרץ את עצמך ולומר? שאומנם המחלוקת בינינו תישאר. אני סובר, אומר רבינה, אני סובר
שלא מונים את שנת המאורה, לא בחורבן בית המקדש ולא בגלות יחזקאל. לא השנה שנחרב את המקדש, לא מונים במספר, ולא את השנה של גלות יחזקאל. אבל אתה, שאתה, את השנה של החורבן כן סופר, כי אתה אומר שיש 14 שנים עד שנת היובל, מאז שנחרב בית המקדש, הבית המקדש נחרב בשנה הראשונה של 14 שנים האלה, ולכן אתה אומר שזה השנה שנייה לשמיטה. אבל על כל פנים, בדבר אחד תהיה חייב להודות לי, שהזמן שיחזקאל גלה ביחד עם כל גדולי ישראל, זה היה המספר שסופר יחזקאל, זה לא כולל את השנה ההיא. זה לא כולל את השנה ההיא. אז לכן יש לנו במקום 12, יש לנו רק 11, ועוד 14, אז לכן זה יוצא 25. אלא מה היית לך למימר, לבר, משעתה דגלו בה, יחזקאל הכוונה. עכשיו בא רבינה, לפי זה לתרץ, לדידי נמי, כשאני בא ואומר שזה 25 שנים מהיובל, כשאנחנו סופרים אחורה, היה הזמן שגלה יחזקאל, אנחנו לא סופרים את השנה שיחזקאל יצא לגלות, אנחנו מתחילים לספור שנה אחת אחר כך. לבר משתא דגלובה. לא מחשבים את השנה שיחזקאל יצא לגלות, ולכן זה מסתדר טוב החשבון. אומרת הגמרא, בסדר, החשבון מסתדר מאוד טוב, לפי דברי המקשן, שהקשנו עליו, שהרי אם אנחנו אומרים את החשבון של 19, כן, שהיה גלות של 19 שנים, אחרי כיבוש יהויקים, נחרב בית המקדש, ויוצא שאם 7 שנים אחרי כיבוש יהויקים, יצא יחזקאל לגלות, אז ו-19 שנים אחרי יהויקים, כיבוש יהויקים, היה חורבן בית המקדש, זה 12 שנים בין הזמן שיחזקאל יצא לגלות עד שנחרב לגמרי בית המקדש, 12 שנים, אגב, אם אנחנו נחשב שהיה 14 שנים מאז שנחרב בית המקדש עד היובל, זה לא יוצא 25, זה יוצא 26 שנים. אז תירצנו שלא מחשבים את השנה שיחזקאל יצא לגלות, אז זה יוצא כן 25. אבל על יחזקאל, אבל על רבינה, על רבינה עדיין יש קושייה. למה? כי תירצנו את רבינה בהבנה הראשונה שהייתה לנו עד עכשיו, שיש גלות של 18 שנה. אחרי כיבוש יהויקים היה חורבן ירושלים של ה-18. ואז שאלנו, אם אתה אומר שירושלים נחרבה 15 שנים לפני היובל, ויחזקאל יצא לגלות 11 שנים לפני שנחרבה ירושלים, אז זה יוצא 26 שנים. התשובה הייתה, כן, כשאנחנו אומרים שזה 18 שנים מאז כיבוש יהויקים היה חורבן בית המקדש, אנחנו מורידים 7 שנים מה-18, ש-7 שנים אחרי כיבוש יהויקים יצא יחזקאל לגלות, אז זה יוצא סך הכל 11 שנים, אבל 11 ועוד 15 שאלנו זה יוצא 26, והתשובה הייתה בסדר, אנחנו לא מחשבים את השנה שיחזקאל יצא לגלות, אבל עדיין יש לנו גלות נוספת של 19 שנים אחרי כיבוש יהויקים. אז אם כן, לפי רבינה יוצא שיש כאן שוב פעם 12 שנים בין הזמן שיחזקאל יצא לגלות לבין הזמן שנחרבה ירושלים, ועוד 15 שנים. אז גם אם תגיד שאתה לא מחשב את השנה שיחזקאל יצא לגלות, אז יהיה לך 11 שנים ועוד 15 שנים מאז שנחרב בית המקדש עד שנת יובל, אז 26 שנים. זה מה ששואלת הגמרא, מכל מקום 19 לרבינה קשיא. כי אם היה, אם אנחנו אומרים שהיה גלות מכיבוש יהויקים עד חורבן ירושלים 19 שנה, אז קשה על רבינה, כי מהחורבן עד היובל יש 15 שנים, ועוד 11 שנים מגלות יחזקאל עד חורבן בית המקדש, אז יוצא 26 ולא 25 שנים. אומרת הגמרא, זה לא נכון שהיה גלות מיוחדת של 19 שנים אחרי כיבוש יהויקים. מה פתאום? 19 שנים זה לא גלות נוספת, אלא זה בעצם מניין נוסף. זאת אומרת, כמו שאמרנו בהתחלה, היו שתי גלויות. גלות אחת שיחזקאל יצא לגלות, וגלות שנייה שנחרבה ירושלים. כשיחזקאל יצא לגלות, זה היה 7 שנים אחרי כיבוש יהויקים, ו8 שנים מאז שמלכות נבוכדנצר. והחורבן של ירושלים היה 18 שנים אחרי כיבוש יהויקים, ו19 שנים אחרי מלכות נבוכדנצר, שהראשונה אחרי שהוא מלך, הוא כיבש את יהויקים. זו התשובה. מסברת, 3 גלויות אהבו? וכי אתה חושב שהיו 3 גלויות גם בשנה שביעית ושמינית לכיבוש יהויקים, וגם בשנה 18 וגם בשנה 19, מה פתאום? שתי גלויות אהבו. ככה יש גרסה. גלו בשבע, זה גלות ראשונה שהם גלו בשבע ובשמונה. שבע לכיבוש יהויקים, שהיא 8 לנבוכדנצר, למלכות נבוכדנצר. ופעם השנייה שהם גלו זה ב-18 לכיבוש יהויקים, שהיא 19 למלכות נבוכדנצר.
איך אנחנו יודעים שאחרי שנבוכדנצר מלך, שנה אחר כך הוא הלך וכבש את יהויקים? דאמר מר, אחד מהחכמים של חכמי התלמוד הביא מסדר העולם, איך שהיה התנהל הסדר של העולם, שנה ראשונה מאז שנבוכדנצר נהיה מלך של בבל, הוא כיבש את נינווה, שהיא הייתה עיר הבירה של אשור. זה היה השנה הראשונה מאז שהוא נהיה מלך. שנה שנייה, רק אז הוא עלה וכיבש את המלך יהויקים שבארץ ישראל. אז אם כן, זה מסתדר מאוד טוב, אם היה פה רק שתי גלויות. אין פה בכלל גלות של 18, אין גלות של 18 ו-19 בנפרד, אלא 18 שנים אחרי שכיבש את יהויקים. נבוכדנצר כיבש את יהויקים, 18 שנה אחר כך הוא החריב את בית המקדש, ו-19 שנה, מה שכתוב זה הכוונה 19 שנה למלכות נבוכדנצר. הברייתא למדנו וכן בשנייה, גם חורבן בית שני היה במשך 7 שנים של שמיטה, זה היה השנה הראשונה למניין שנות שמיטה. שואלת הגמרא ושנייה במוצאי שביעית ממשכחת לה, וכי יכול להיות שחורבן בית שני נחרב בשנה של אחרי שנת שמיטה, עדיין שנה ראשונה למניין 7 שנות שמיטה חדשים? מכדי, הרי בית שני כמה שנים עמד בית שני על תילו? 420 שנה עמד בית שני על תילו. 400 תמניה יובלי, במשך 400 שנה יש 8 פעמים 50. פשוט 50 כפול 8 זה יוצא 400. 14 עכשיו יש לנו 420, אז בתוך ה-20 יש עוד 14 שנה, שזה תרי שבוע, נכנס שמה שבע שנות שמיטה פעמיים, זאת אומרת שתי פעמים שנות שמיטה. פשו להו שיט, אז מתוך ה-20, כשהורדנו 14 שנים של שמיטה, נשארו עוד 6 שנים שהן לא שנים עגולות, לא של יובל ולא של שמיטה. הווה לי, יוצא אם כן, שחורבן בית שני, מסתיים למעשה, השנים של בית המקדש השני מסתיימים, שזה 420 שנה, מסתיימים בשיטה בשבוע. זה היה השנה השישית, שנה אחת לפני שנת שמיטה. והחורבן שהיה ב-421 שנה, זה היה בשנת שמיטה. אז איך אתה אומר שזה היה שנה אחרי שנת שמיטה? מתרצת הגמרא המני, הברית הזאת לפי מי הולכת? רבי יהודה היא, זה הולך לפי דעתו של רבי יהודה, דאמר שנת 50 עולה לכאן ולכאן. הוא אומר שזה לא הולך, הרי מה הרעיון של שנת יובל? יש לנו 7 שנים, זה שמיטה. עוד 7 שנים, עוד פעם שמיטה. 7 פעמים שמיטה, 49 שנים, אז אחר כך יש שנת יובל. שנת יובל היא שנת ה-50. עכשיו, שנת ה-50, עד עכשיו אנחנו מבינים, שזה בעצם דעת רבנן, ששנת ה-50 זה שנה ש... לא קשורה לשמיטות שהיו עד עכשיו, וגם לא מונים פה שמיטה לשנים הבאות. זאת אומרת, זה שנה, שנת יובל. אחרי שיש שנת יובל, נתחיל עוד פעם 7 שנות שמיטה. אבל לפי דעתו של רבי יהודה, שנת יובל בעצמה, חוץ מזה שהיא שנת 50 ליובל הקודם, היא כבר מתחילה שנה ראשונה לשמיטה החדשה. זאת אומרת, שנת יובל ועוד 5 שנים, אחר כך יש שנת שמיטה. יובל, אחר כך שנה שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, שישית, אחר כך שנת שמיטה נוספת. כך דעתו של רבי יהודה. ושנת 50 עולה לכאן ולכאן. זה עולה גם ליובל, מה שהיה עד עכשיו, וגם מתחילים עם זה כבר שנה חדשה לשנת שמיטה, וכמובן גם לשנות יובל. כי ברגע שאנחנו נמנה עוד 7 שמיטות, אז בעצם אנחנו מתחילים משנת יובל בשנת 50 של היובל הקודמת. זה הרי פשוט, כן? אם השנת ה-50 זה סוף היובל הקודם, ואנחנו כבר מתחילים לספור איתו את היובל הבא, אז הוא בעצם לכאן ולכאן. מה אנחנו מרוויחים? במשך 8 יובלות, אנחנו מרוויחים 8 שנים. למה? כי הרי בכל שנה, זה לא, אנחנו לא סופרים 50 ועוד 50 ועוד 50, לא. כי הרי בכל 50 יש שנה אחת שכבר מתחילה את ה-50 הבא. אז אנחנו בעצם מורידים שנה על כל יובל. אז מתוך 8 שנים אנחנו מורידים, מתוך 8 יובלות אנחנו מורידים 8 שנים. אז אם כן, הייתי תמניה מתמניה יובלי. תוריד 8 שנים מתוך 8 יובלות שהיה במשך אותם 420 שנה, שהבית המקדש השני היה על תילו, שבתוך ה-400 יש 8 פעמים יובל, ולוקחים מכל יובל שנה אחת. כי הרי השנת ה-50 אנחנו לא מחשבים אותו בתור משהו
בתור משהו שגומר יובל ורק אחר כך נתחיל את היובל הבא, כמו שהסברנו, פשוט מאוד השנת ה-50 כבר מתחילה את השנה הבאה, אז זה לא 50 ועוד 50, אלא זה 49 ועוד 49 ועוד 49, אז יורד אם כן על כל 50 שנה אחת, אז אם כן, יש לנו 8 שנים, ואני אישית אותם 6 שנים שאנחנו ספרנו 400 שנה, נסגרו עם 8 יובלות. עוד 20 שנה, אז 14 שנה סגרנו עם 2 פעמים שמיטה, אבל נשארנו עוד 6 שנים שהם לא מחוברים לא ליובל ולא לשמיטה. אז עכשיו אנחנו מצרפים את אותם 8 שנים שהורדנו מ-8 יובלות לאותם 6 שנים שלא התחברו לא לשמיטה ולא ליובל של 420 שנה. זאת אומרת, 6 שנים האחרונות של בית המקדש, השני. אתה מצרף את השש ביחד עם השמונה, כמה זה ביחד? אבי הרבה עשר, אז יוצא 6-14 שנה, זה בדיוק שתי שמיטות, שתי פעמים 7 שנים. השתכחתי במוצאי שביעית, חרוב, יוצא שאחרי שנסתיים 420 שנה, אז נגמרו בדיוק, נגמרו 8 יובלות, ועוד פעמיים שמיטה בתור 20 שנה, יש לנו 14 שנים, אז זה 2 פעמים שמיטה, ועוד פעמיים שמיטה שנסגרו בדיוק בגלל ה-8 שנים שבתוך היובלות, של ה-8 יובלות, ועוד 6 שנים שבין 14 ל-20, בין ה-14 שאנחנו עשינו אותם לעוד 2 פעמים שמיטה, וה-20 שבעצם בית מקדש נחרב לא ב-414 שנה, אלא ב-420 שנה, אז יש עוד 6 שנים, אותם 6 שנים מצרפים ל-8, יש לנו עוד 14, אותם 14 זה עוד פעמיים שמיטה, אז אם כן יוצא ש... כשהסתיים בית המקדש, בדיוק נגמר שנת שמיטה, והחורבן כבר היה בשנה ראשונה לשמיטה הבאה. שואלת הגמרא, אי רבי יהודה, אם הברייתא שלנו הולכת לפי דעתו של רבי יהודה, לא נשכח שהברייתא גם מדברת על חורבן בית ראשון, שהוא גם נחרב בשנה הראשונה לשנת שמיטה. הרי, אז אם כן בראשונה, לא משכחת לה, שמה לא יכול להיות שבית ראשון נחרב בשנה ראשונה לשמיטה. למה לא? דתניה, הברייתא אומרת על זה שכשנכנסו עם ישראל לארץ ישראל, מאז שהם עברו את הירדן עד שנבנה בית המקדש הראשון, עברו 440 שנה. אחר כך, אחרי 440 שנה, בנינו את הבית הראשון, בית המקדש הראשון, על ידי שלמה המלך, שהבית הראשון עמד 410 שנים. אגב, יש סימן טוב לזכור את זה. הפסוק אומר, כשהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לבנות את המשכן וגם את המקדשות לעתיד לבוא, ושכנתי בתוכם, ושכנתי, זה אותיות ושכן תף יוד. אז זאת אומרת שבית ראשון עמד תף יוד, זה גימטריה 410 שנים. אז בית המקדש הראשון עמד 410 שנים. דרך אגב, אם כבר מדברים על הרמז, אז זה גם מרמז על בית שני. ושכנתי זה גם אותיות, ושני תף חף. בית המקדש השני עמד 420 שנה. בסדר, אבל אנחנו כרגע בבית המקדש הראשון, 410 שנים, ביחד עם 440 שנה עד שנבנה בית המקדש הראשון, מאז שנכנסו לארץ, יש לנו בסך הכל 850 שנה. כמה יובלות יש ב-850 שנה? אומרת הגמרא, 17 יובלות מנו ישראל משנכנסו לארץ ועד שיצאו. אז אם אני אומר שכל יובל זה 50 שנה, זה מסתדר מעולה. למה? כי זה יוצא 17 כפול 50, זה בדיוק 850, פילי פליים. והיא אתה יכול לומר, כמו שאמרנו, זאת אומרת, זה לא מדויק שסופרים את ה-850 שנה מאז שנכנסו לארץ, עד שנחרב בית המקדש הראשון, זה ה-850 שנה. אי אפשר להגיד שזה בדיוק ככה, שזה משעה שנכנסו מנו. למה? שאם אתה אומר כן, נמצא בית חרב בתחילת יובל. כי אז מה יוצא? שמתי נחרב בית המקדש הראשון? בתחילת שנת יובל. כי הרי עברו 17 יובלות, נחרב בית המקדש כשמתחילים למנות 50 שנה חדשים, בשנה הראשונה ל-50 הבאות. אז זה לא יכול להיות. למה? כי אם כן ויהיה אתה מוצא, לא מסתדר הפסוק שיחזקאל אומר על עצמו, כשהוא בא ומתנבא על בית המקדש השלישי, הוא אומר שהוא נמצא כעת בשנת יובל, שזה ב-14 שנה אחרי אשר הוקתה העיר, אחר אשר הוקתה העיר. זאת אומרת שמתי היה יובל? בזמן חורבן בית ראשון, רק אחרי 14 שנים. לכן צריך לקזז 14 שנים גם מתחילת המניין של היובל. זאת אומרת, לא התחילו לספור יובלות מיד כשנכנסו לארץ, אלא 14 שנה אחר כך. מה היה באותם 14 שנה מאז שנכנסו לארץ עד שהתחילו למנות שנות יובלות ושמיטין?
אל הצמם 7 שנים שכיבשו את הארץ, באים פה עכשיו לארץ, זה לא ארץ מוכנה פה עם שטיח אדום, בואו עכשיו תיכנסו כאן ותתחילו לגור בארץ ישראל. היו פה את האומות שהיו גרים, וצריכים לכבוש את ארץ ישראל, זה לקח 7 שנים. אחר כך, ושבע שחילקו, לקח 7 שנים לחלק את ארץ ישראל, לשבט הזה, לשבט הזה, כל שבט, כל משפחה, מה מקבלים, לקח 7 שנים לחלק את הארץ, סך הכל 14 שנים. ואז כשאתה מחשב שהתחילו למנות שמיטים ויובלות 14 שנים אחרי שנכנסו לארץ, ואתה מוצא ב-14 שנה אחר אשר הוכתה העיר, אז אתה כן מסתדר עם הפסוק ש-14 שנה אחרי שנחרבה ירושלים, אז היה שנת יובל, כי התחילו לספור שנות יובל 14 שנה אחרי שנכנסו לארץ, ואז זה 850 שנה, מאז שהתחילו למנות שנות יובל אחרי 7 שכיבשו ו-7 שחילקו, עד 14 שנה אחרי שנחרב בית המקדש, שאז יחזקאל מתנבא את הנבואה על בית המקדש השלישי. עכשיו, בית המקדש הראשון, אנחנו מבינים שהיו בו 17 יובלות, כמו שעכשיו אנחנו ראינו. וזה מסתדר רק לפי חכמים, שכל יובל זה 50 שנה. והיא רבי יהודה, אם הברייתא הזאת הולכת לפי דעתו של רבי יהודה, שסובר שכל יובל אנחנו לא מונים 50 אלא 49, אמנם ששנת יובל תהיה בשנת ה-50, אבל כשאתה סופר כמה יובלות אחת אחרי השנייה, אתה לא סופר 50, 50, 50, כי הרי כל פעם היובל מתחיל, בשנה ה-50 כבר מתחיל יובל חדש. זאת אומרת, חוץ מזה שזה שנת יובל, זה גם מתחיל שנה ראשונה ליובל הבא. אז סופרים רק 49 ועוד 49 ועוד 49. אז אם כן, מתוך 17 יובלות, יורד לנו 17 שנים. כי בתוך 850 שנה, יש לנו 17 פעמים 50. אבל אם כל יובל זה רק 49, אז יש לנו עוד 17 שנים חוץ מ-17 יובלות שהיו לנו. קח את אותם 17 שנים. הייתי שב שרי, קח את אותם 17 שנים. משב שרי יובלים, אותם 17 יובלות, שאתה לא מונה 50 אלא רק 49 על כל יובל, שדי אהני. תוסיף אותם לאותם 850 שנה, ואז למעשה, זאת אומרת, אתה תחשב אותם בתוך אותם 850 שנה, ותוריד 14 שנים, 7 שחילקו, שכבשו את ארץ ישראל, ועוד 7 שחילקו את ארץ ישראל לשבטים, ואז כמה זה 17 פחות 14? שזה 14 פעמיים 7, אז יוצא לנו פה 17 פחות 14, יוצא עוד 3 שנים. אותם 3 שנים, אבלי בתלעתה בשבוע. זאת אומרת, יוצא שבית המקדש נחרב 3 שנים אחרי שנת יובל, ולא בשנת שמיטה כמובן, אלא 3 שנים בשבוע. זאת אומרת, בית המקדש הראשון, לא השני, בית המקדש הראשון נחרב בשנה שלישית לשנת שמיטה, ולא בשנה הראשונה לשנת שמיטה. אם זה לפי רבי יהודה. עונה הגמרא, הנח שני דאגלינו סנחריב, אותם שנים שסנחריב הלך ושלח לגלות את 10 השבטים, הרי בזמן של ירובעם בן נבט, התחלקה מלכות בני ישראל לשניים. הייתה את המלכות של בית דוד, שהיא שלטה על שבט יהודה ועל שבט בנימין, והיו את 10 השבטים שהם מינו להם מלך, את ירובעם בן נבט, הוא היה המלך הראשון של 10 השבטים. ואחר כך בא סנחריב, הגלה את אותם 10 השבטים מעל אדמתם. וברגע שאין את כל 12 השבטים בארץ ישראל, כבר לא מונים יותר יובל. מה הסיבה שהיום דרך אגב אין שנת יובל? בגלל שהיום אין את כל 12 השבטים בארץ ישראל, בינתיים על כל פנים. ולכן לא מונים שנת יובל, אז באותם שנים נפסק המספר של שנת היובל. תוספות כותב שרק לפי רבי יהודה הפסיקו את המספר של שנת יובל, אבל לפי חכמים עדיין המשיכו, כי לפי חכמים המניין של שנת שמיטה גם כן תלוי בשנת יובל, כי הרי זה, כל 50, כל 49 שנים יש עוד שנה אחת של יובל, ורק אחר כך מתחיל שנת שמיטה חדשה. אז לכן הם כן המשיכו לספור שנת יובל, אבל לפי רבי יהודה הפסיקו למנות שנות יובל, אין לנו ממילא 12 השבטים על ארץ ישראל. דעת הירמיה, אחרי 90 שנה הלך ירמיהו הנביא והחזיר את 10 השבטים לארץ ישראל, אדרינו, ואז סובר רבי יהודה שהתחילו לספור מחדש שמיטים ויובלות. ולכן לא ככה חשיב לו, לא מחשבים את כל השנים שהיה עם ישראל שהיו על אדמתם, אלא מה כן מחשבים? רק מאז ש10 השבטים היו גם כן על אדמתם. למעשה מתי חזרו 10 השבטים? הם חזרו בזמן שמלך על עם ישראל ישעיהו המלך. עכשיו הוא מלך 31 שנים והחזירו את 10 השבטים
בשנת 18 למלכותו. אז כמה זה 31 אחרי שהורידו 18 למלכותו, אז זה יוצא למעשה 31 פחות 17, כי בשנת 18 כבר הם חזרו. זאת אומרת שהיה 14 שנים בזמנו של ישעיהו המלך, שכבר התחילו לספור שמיטים ויובלות. אחרי ישעיהו מלך יהויקים 11 שנה, ואחרי יהויקים מלך יהויכין גם כן 11 שנה. יש 14 ועוד 11 ועוד 11, סך הכל 36 שנה אחרי שנת שמיטה. סך הכל 36 שנה, שמיטה היה בשנה 35, שנה 36 נחרב בית המקדש, וזה היה שנה אחרי שנת שמיטה. אגב, זה גם מסתדר עם החשבון שיחזקאל הנביא אומר שהוא נמצא 14 שנה אחרי החורבן, ועכשיו זה יובל, כי הרי 36 ועוד 14 זה יוצא בדיוק שנת יובל. זה הסבר אחד. אי בית אימה, הסבר אחר, איך אנחנו מסבירים שבבית שני, הבית השני נחרב גם כן ביום ראשון לשנת שמיטה, בשנה ראשונה לשנות שמיטה. אז הסברנו שזה הולך לפי רבי יהודה. אבל עכשיו לפי התירוץ הזה, וגם לפי התירוץ הבא, מסבירים שזה הולך לפי רבנן, שסוברים ששנת יובל, כל שנת יובל ל-50 שנה, כן מונים 50 ועוד 50 ועוד 50. אי בית אימה לעולם רבנן. ומה הכוונה שבית שני נחרב בראשון לשמיטה? הרי לפי רבנן יצא לנו שבית שני נחרב בשנת שמיטה בעצמה. התשובה היא, וכי קטני וכן בשנייה, השארה. באמת, בית המקדש נחרב בשנת שמיטה, לפי דעת רבנן. ומה שכתוב, שכמו שהיה בבית ראשון, ככה גם היה בבית שני, זה לשאר הדברים שמגלגלים חובה ליום חייו, ושתשעה באב נחרב בית ראשון, תשעה באב נחרב בית שני. זה היה מוצאי שנת שביעית, זה היה מוצאי שבת, זה גם היה ביום ראשון מוצאי שבת. זאת אומרת, שניהם היה ביום ראשון. לגבי זה, באמת היה אותו דבר, אבל לגבי מוצאי שנת שביעית, באמת בית ראשון נחרב בית המקדש בבית, בשנה הראשונה לשמיטה, בית שני, לפי חכמים, נחרב בשנת שמיטה בעצמה. אז לגבי זה, באמת זה לא אותו דבר, בית ראשון ובית שני. אומרת הגמרא הכנה ממסתבר, באמת כך מסתבר לומר, דהי לא תימה אחי, אלא תגיד שבאמת בכל הדברים, בית ראשון ובית שני היה אותו דבר, בכל הרשימה שהברית המונה, משמרתו של יהויריב בשנייה מהווי, מה כתוב שם? שהיה המשמרת של יהויריב מתוך ה-24 משמרות כמו שביארנו, והם אמרו שירה, ובדיוק הם אמרו את השירה של יום רביעי, אבל רגע, מי יהויריב בבית שני לא היו בכלל המשמרת הזאת, הרי מה ההוכחה לזה? והתניה, כן, בבית שני הם לא היו, כתוב, ארבע משמרות עלו מן הגולה. מתי שעזרא הסופר העלה את ארץ ישראל מבבל, את בני ישראל מבבל לארץ ישראל, לא כולם הסכימו לעלות. רק ארבע משמרות מתוך 24 משמרות הסכימו לעלות. ומי הם היו? ידעיה וחרים, פשחור ואימר. הם היו שלושת המשפחות שהם הסכימו לעלות מתוך 24 המשמרות. עמדו נביאים שביניהם, עדיין היו נביאים בזמן בניין בית המקדש השני, וחילקום ל-24 משמרות, כי יש לימוד שצריך שיהיה תמיד מתוך הכהנים 24 משמרות. כל אחד מהארבע משמרות שעלו קיבל שש משמרות שהמשפחות שלו התחלקו עם השש משמרות האלה. עכשיו, הם לא ידעו מי יהיה ראשון, מי יהיה שני, מי יהיה שלישי, עד ה-24, הם לא ידעו לפי איזה סדר, הרי כל שבוע משמרת אחרת עובדת בבית המקדש. פה הם לא ידעו לפי איזה סדר לסדר. זאת אומרת, משמר ראשון היה ידעיה, הוא קיבל שש. עכשיו, הוא לא יודע אם השש יהיו אחד אחרי השני, או שקודם יהיה ידעיה אחרים, אחרי זה יהיה מישהו מהמשפחות של פשחור, או שיהיה קודם כל את כל השש ידעיה, אחרי זה את כל השש של חרים. הם לא ידעו באיזה סדר לסדר את זה, מה הם עשו? בללום עשו 24 פתקים עם השמות של כל המשפחות כאן ונתנום בקלפי, שמו את הכל בתוך קלפי של גורל, בא ידעיה ונטל חלקו, וזה היה נס גדול שהוא נטל חלק חברו, הוא לקח את החלק של חבריו, של השמות של חבריו שש, ולכן הסדר של הגורלות היה שידעיה היה הראשון וכל השש של ידעיה, כל השש משמרות היו הראשונים. בחרים ונטל חלקו וחלק חבריו שש, וכן פשחור וכן אימר. פשוט מאוד אנחנו רואים מפה שכל אחד מהם קיבל שש משמרות, אבל איפה היה יהויריב? כתוב שהוא לא הגיע בכלל. עד כדי כך כתוב שם, והתקינו נביאים שביניהם, שאפילו יהויריב ראש משמרות, הוא היה הראשון מתוך 24 משמרות, גם אם הוא עולה מבבל לארץ ישראל,
אחרי שכבר קבענו את 24 משמרות החדשות, לא ידחה ידעיה ממקומו. הרי ידעיה עכשיו תפס את המקום הראשון במשמרות, הוא לא יצטרך לתת את המקום ליהויריב בגלל שהוא בבית ראשון היה תמיד הראשון, לא. אלא ידעיה עיקר, ויהויריב, אם הוא רוצה גם לבוא, אז הוא יתפל, לא. עכשיו יש כאלה שמסבירים שבסוף בכלל יהויריב לא עלה. אבל גם אם הוא כן עלה, לא היה אף פעם משמר של יהויריב, כי הוא תמיד היה בדרך אגב לידעיה. אז איך יכול להיות שבבית שני המשמר של יהויריב היה, והוא היה צריך להגיד שירה? זה לא יכול להיות. אלא מה חייבים לומר? שמה, שהם היו אותו דבר, חורבן בית ראשון ובית שני, השארה ששניהם היה בתשעה באב ושניהם היה ביום ראשון, דהיינו במוצאי שבת. תירוץ שלישי, רבשי אמר, באמת, זה הולך גם לפי דעת רבנן, מה שכתוב שגם בבית השני הוא נחרב כמו בית ראשון. ומה שקשה, שהרי כתוב שבבית ראשון הם גלו, נחרב את המקדש, בשנה ראשונה לשביעית, וגלות בית שני יוצא שזה היה בשנת שביעית לפי דעת רבנן, התשובה היא, הנח שיט שני, אותם שש שנים, הרי מה יוצא? לפי רבנן, החשבון היה שהחורבן בית השני היה צריך להיות בשנת שביעית. אבל אנחנו הרי אומרים שזה היה בשנה ראשונה לשביעית, אז יש פה בעצם שש שנים. משנת שביעית, אחורה, שש שנים, עד השנה הראשונה לשביעית. אותם שש שנים, עד דסליק עזרה ומקדיש, לא כך חשיב לו, עד שעזרה הסופר עלה בחזרה לארץ ישראל וקידש את בית המקדש, לא מחשבים את אותם שש שנים בתור שמיטין ויובלות. זאת אומרת, התחילו לספור שנות שמיטה ויובל רק שש שנים אחרי שעלו לבנות את בית השני. ופה הגמרא מאגנת את זה בפסוקים. דכתיב, הפסוק מדבר לגבי בניין, לגבי חורבן בית המקדש ובניין בית המקדש השני. הפסוק אומר ככה, בעדין בתלת אבידת בית אלהד בירושלים. זאת אומרת, באותו זמן התבטל העבודה של בית המקדש בירושלים בבית ראשון. ההמשך, שיש כתבי יד שגורסים את זה גם בגמרא שלנו, והבטבט לה, כמה זמן הייתה בטלה עבודת בית המקדש? עד שנת תרטיין למלכות דריווש מלך פרס. עד שנה שנייה למלכותו של דריווש מלך פרס, שאז התחילו לבנות, את בית המקדש, בחזרה, בית המקדש השני. עכשיו, כתוב שם, בהמשך של הפסוקים, כן, הגמרא גורסת וכתיב, זה המשך של הגמרא, ושיצי ביתה דנה, זאת אומרת ההשלמה של בית המקדש השני עד יום תלתה לירח אדר, עד ג' בחודש אדר, דהי שנת שש למלכות דריווש מלכה. זה היה שנה שישית לדריווש, אבל זה היה שנה חמישית לתקופת בית שני, כי הרי את בית שני התחילו לבנות בשנה השנייה מלמלכות דריווש. אז בשנה השישית של מלכות דריווש היה שנה חמישית לתקופת בית שני. עכשיו, ממשיכה הגמרא ואומרת, ותנה באותו זמן, זה היה א' ניסן, לא קשור פה לעניין שלנו, לשנה הבאה עלה עזרה וגלותו אמו. באלף ניסן הוא התחיל לעלות עזרה הסופר וגלותו אמו, הוא הגיע לארץ ישראל בחודש אב. דכתיב, ויבוא ירושלים בחודש החמישי, שזה הכוונה חודש אב, הגרסה פה היא שנת השביעית. שנת השביעית למלך, שזה למעשה יוצא שנת השביעית למלך, הרי התחילו לבנות את בית המקדש בשנה השנייה למלך. שנת השביעית למלך זה שש שנים אחר כך. אז רואים אם כן, באמת שמאז שעזרא סופר עליו הוא קידש את בית המקדש, זה היה שש שנים אחרי תקופת בית שני, ולכן רק אחרי שש שנים התחילו לספור שנת יובל, ומסתדר לנו מעולה שבבית שני נחרב באמת ביום ראשון לשנת שמיטה, אפילו שזה יוצא מתחילת תקופת בית שני עד סוף בית שני, יוצא שזה אמור להסתיים בדיוק שבית המקדש נחרב בשנת שביעית, אבל מכיוון שאנחנו מורידים שש שנים, זאת אומרת יותר נכון מורידים מההתחלה, מקזזים את ההתחלה של השנים שש שנים, אז יוצא שבית המקדש נחרב כן בשנה ראשונה לשנת שביעית.